חמש קבוצות מתל אביב ויפו משחקות העונה בליגה הלאומית, שתיים מהן סוגרות את הטבלה, שלושה מחזורים לפני הסיום, נתון מורה מחשבה. בארצית, דרך אגב, יש עוד שתי קבוצות תל אביביות, גם המצב שלהן לא כל כך מזהיר. בכל מקרה, התל אביבית השנייה מהתחתית, ביתר, ריחה היום את הפועל פתח תקווה, שמצידה נראית כמי שמתכוננת במרץ רב לפגרת הקיץ. כתבתו של דני מנקין. ביתר תל אביב בלבן, הפועל פתח תקווה, אלופת הטייקו של הליגה בכחול. בחצי השעה הראשונה הייתה תל אביב נחושה יותר, הביתה הזו של בוטל ושייס בעצירה, נפלאה. הסיף גין היום יכולת משכנעת. אחר הפרסומים בדבר מחירתו למכבי חיפה, ניתן היה לצפות היום שופיר קופל יראה שהוא שווה את העסקה, אולם הוא נעלם לגמרי. ההחמצה הזו היא של מוטי קקון, האסיסט של אליאר ברבנל. גונן בוטל גרם גם לשוערו שלו להפגין את כישוריו. אם לא הערנות הזו של שטראוס, הנגיחה הזו של בוטל הייתה מעלה את פתח תקווה ל-1-0. אנחנו במחצית השנייה עם התקפה של פתח תקווה. קקון כושל מול שטראוס, ציבולה עם הניסיון הנוסף, ולא בומיר פאוק עם ציון לשבח על ההצלה מהקו. גונן בוטל. שריקי. הכדור לא מתלבש, אבל שריקי לא מוותר. עצירה מצוינת של אס, אבל שריקי עדיין לא נכנע. ואוני ריאן עושה לזה סוף. תל אביב טענו כאן להכשלה, אבל בהילוך החוזר רואים בבירור שריאן הולך על הכדור, החלטה נכונה של ליפקוביץ'. הנה עוד החמצה של בוטל, הפעם מול השער הנכון, עוד הצלה של אס. אגב, במפגש בסיבוב הראשון הייתה תוצאה 0-0, אחת משבעה של פתח תקווה. והנה הבישול של המשחק, מרק דוסי. עובר אחד, עובר גם את השני, לא מוותר לבוטל, כדור מדויק לראש של מנור חסן, 1-0 לפתח תקווה. הדוסי חותך את כל הגנת ביתר תל אביב, מצליח למשוך גם את שטראוס החוצה, וממש על הקו מצליח להקביע את הכדור, חסן נוגח למעשה לשער ריק. לא חלפה את הקו החצי, והנה התגובה הביתרית, שריקי עם ההגבהה. כדור מגיע לאברג'יל, 1-1. הרחקה לא טובה של אבי פלצ'ר, אברג'יל משחיל את הרגל, הכדור הפעם מתלבש, עוד טייקו לפתח תקווה, ביתר תל אביב, למרות השוויון, בצרות צרורות. אז זהו אריק, אפשר לומר שביתר תל אביב ירדה היום ליגה? לא, אני לא חושב שירדנו ליגה, אנחנו נשחק עד המחזור האחרון, אסור לנו להיכנס לשאננות ולחשוב שירדנו, יש לנו עוד משחקים לפנינו, ואנחנו נשחק, כמו ששחקני כדורגל צריכים וספורטאים לשחק, נשחק עד הסוף.